זה יכול לקרות לכל אחד. לכל... אחד. רגע אחד. של חוסר תשומת לב. שנייה אחת. שהילד לא רץ בדיוק בזמן. בום! זה נגמר. נפצים? זה סכנה. הפורים הזה, אל תיתנו לילדים שלכם לשחק באש. מוגש כשירות לציבור מטעם מיון ערב של יד שרה, שדרות הרצל, 124, ירושלים. אנחנו כאן בשבילכם.